בעיקר אנשים צעירים, חבר'ה צעירים שככה עלו פעם אחת, פעמיים להר הבית במקרה, כמו שהולכים לכותל, וחלקם אפילו לא דתיים, רצו לראות ככה את המקום שתמיד מדברים עליו, והפכו, איכשהו זה הפך להיות ככה עליות גבוהות עם הזמן, וזה הפך להיות ארגון, בהתחלה זה היה קבוצה בפייסבוק, היינו רק קבוצה, היינו כל פעם כותבים מי עולה, מתי עולים, עולים כקבוצה, ולאט לאט זה הפך להיות ממש ארגון, אמנם ארגון לא רשום, אבל ארגון שבאמת יש לו כותרות, יש לו פרטים של חינוך, יש לנו ארגון של חינוך, ואת הספר, ואת הספר, ואת הספר, ואת הספר, ואת הספר, ואת הספר, אתה רימסת עליי למטה. יש לנו צוות של תקשורת, שאולי ככה להקריא ידיעות בלייב. יש לנו צוות פרלמנטרי, יש לנו צוות שפועל בכנסת באמת. נפגש עם חברי כנסת, נמצאת הלב של השנים. תראה תודה. זה מארגן כל מיני פאנלים במיזוסיתות. פעם ראית, אבל מה? אולי זה רק הקיר חיצוני ויש משהו מעל. אני שומרת שבת. יש תואר ראשון, עכשיו אני ממשיכה לתואר שני. וגם התחלתי לעלות במקרה פעם אחת פעמיים. פגשתי כמה חבר'ה כמוני שגם עלו פעם פעמיים, ויחד באמת התגבשתי את הקבוצה הזאת. זהו, אתה רוצה להשיג? כשאבא שלי עבד לא ממש התעסקתי עם זה, אבל יש עשרים הגיעו, התחברתי עם חבר'ה וזה. אחרי כמה זמן הגעתי פה לעלייה, אמרתי שאני אעלה פעם.